אשת חיל ממצא ורחוק מפנינים מכרע, פתח בלב בלה ושאלה לא יצא, גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. לנו הנשים ניתנה זכות להיות שותפות בתהליך רוחני ונפשי דרך הכנת החלה, תהליך שכולו הודיה ותפילה, עשייה עם אמונה. ארץ ישראל, אנחנו עוברים איתה עליות וירידות, כמו גם סוג של קשר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, זה קשר של חתן וכלה, ובין עם ישראל לארץ ישראל זה גם כן סוג של קשר כמו חתן וכלה. ארץ ישראל הכלה, עם ישראל החתן, קשר של געגוע, כמו בין חברים, כמו בין בעל ואישה, אהבה, ריב, כעס, כאב, ריחוק, קרבה, געגוע, ציפייה. אז אם אני בתור אישה מחליטה להתחבר לתהליך הזה ולנפות ולהתלכלך וללוש ולשים דברים, יש לי רצון להתחבר לארץ הזאת, להתחבר לאדמה. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה, קבליני על שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שערייך, אבוא ומודיה. אנחנו זכינו אנשים כל יום לברך ברוך שעשני כרצונו. יש לנו סוד גדול מאוד לתת לעולם. בזכות נשים צדקניות נגאלו אבותינו, ובזכותנו עתידים להיגאל. זה אחריות כבדה, זה לא צחוק. יש לנו אחריות על הכתפיים. יש לנו כוח, יש לנו איזה סוד שאנחנו יכולים בזכותו כנראה לגאול מציאות, לשנות. אז באמת, אתם עכשיו נערות פחות מרגישות את זה, אבל את יכולות להביט באימהות שלכם, והאימהות שלכם הביטו על האימהות שלהם, והאימהות שלהם הביטו על האימהות שלהם, וככה בשרשרת הדורות עד האימהות הקדושות, שרה, רבקה, רחל ולאה, אמותינו הקדושות. ומדור לדור העבירו סוד, מדור לדור העבירו כוח, שאימא סיפרה לבת, ובת גדלה, התחתנה, סיפרה לביתה. והסוד הזה, יש בו גם את סוד הגאולה. הסוד הזה שהאימהות הקדושות העבירו לנו, הסוד הפשוט זה שלוש מצוות של האישה. טהרת המשפחה, נרות שבת וחלה. דבר ראשון שמתחילים בכל תהליך זה קודם כל מתיקות. בסוכה אנחנו פונים אל השם יתברך בתחינה ובקשה שנזכה לחסד, לחיים טובים, לחיים מתוקים, לשמחה, להארת פנים.